שלום לכולם, אנחנו ערב ראש השנה, כבר באוטוטו מתקרבים ליום הגדול, יום הדין. למעשה, ראש השנה זה יום בריאת האדם. כ"ה באלול זה יום בריאת העולם. הימים שאנחנו נמצאים בהם ימים מאוד מאוד מיוחדים, אפילו השבוע שלפני, לפני הכ"ה באלול, לפני ראש השנה, יותר נכון, כן, כל השבוע הזה, כל יום הוא כנגד יום בשנה, כל הימים של השנה הקודמת, כלומר, יום ראשון כנגד כל ימי הראשון של כל השנה הקודמת, יום שני כנגד כל ימי השני, ואפשר לתקן בשבוע הזה, עם ההכנה לקראת בריאת האדם, לקראת ראש השנה, את כל השנה הקודמת. השבוע האחרון הוא כנגד, הוא תיקון של השנה, הוא תיקון לכל הימים של כל השנה הקודמת. על ידי זה שאדם מכין את עצמו לקראת ליום הדין. כ"ה באלול, יום בריאת העולם, ולמעשה 6 ימים אחרי, כן, אז ראש השנה, יום בריאת האדם. ובאדם עצמו יש כמה בחינות. יש 10 בחינות. כנגד 10 הספירות, כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם, כי האדם הוא מיקרוקוסמוס. למעשה, נפש החיים כותב בשער ד' שהאדם עצמו, הגשמיות שלו, הנפש הבעמית שלו, היא כלולה מכל חיות השדה. היא כוללת את כל הכוחות הגשמיים שנמצאים בטבע, ואילו הנשמה שלו כוללת את כל צבאות השמיים. והאדם עצמו הוא משליט את הנפש האלוקית על הנפש הבעמית, או את הנפש הבעמית על הנפש האלוקית, ואז הוא יורד. אבל כל עניינו של האדם, שהוא בעצם מיקרוקוסמוס, הוא לא רק משפיע על עצמו, אלא הוא מתוקשר עם כל היקום כולו, מכיוון שכאשר הקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם מצלמנו כדמותנו, זה נשמע בלשון רבים, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא שיתף את כל מעשה בראשית שברא עד עכשיו, עם כל צבאות השמיים, וכל הבריאות כולם, השתתפו בבריאתו של האדם ונתנו מעצמם, לכן האדם הוא בעצם עולם קטן, או מיקרוקוסמוס, שהוא כולל את כל הכוחות בטבע, והוא משפיע על כל הכוחות, כשהוא מטה, נותן את השליטה בבחירה החופשית שלו של הנפש האלוקית על הנפש הבעמית, או הנפש הבעמית על הנפש האלוקית, ואז השם ישמור, למעשה הוא מוריד את העולם, יורד ומוריד את העולם, חוטא ומחטיא, או שהוא זוכה ומזכה כאשר הוא משליט את הנפש האלוקית, אז הוא עולה במעלות הקדושה. אז למעשה 10 ימי תשובה שהם מראש השנה ועד יום הכיפורים הם כנגד 10 הספירות, כתר חוכמה זה כנגד 2 הראשונים של ראש השנה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, זה יום הכיפורים, היום שבו ישנה סליחת חטאים, ויום כיפור שהקדוש ברוך הוא מכפר על עוונותיהם, כי ביום הזה יתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. אומר הרב יצחק הוטנר, בפחד יצחק, שלמעשה האדם במעגל השנה, תמיד ישנה הערה, למשל בפסח ישנה הערת החירות, וככל שאדם מכין את עצמו לקראת חג הפסח, אז הוא מקבל יותר הערת החירות, כי אז יצאו ישראל לחירות, יצאו ישראל ממצרים. אותו דבר גם כן בחג השבועות, ככל שאדם מכין את עצמו לקראת מתן תורה, כגודל ההכנה, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, או מי שטרח לפני חג השבועות, אז קבלת התורה, הוא יותר יקבל את התורה, יותר יקבל השפעה בחג השבועות, וכן בחג הסוכות, הוא יותר נכנס תחת כנפי השכינה, כאשר האדם מכין את עצמו לקראת חג הסוכות. למעשה, 3 הרגלים שמבחינת נפש, רוח ונשמה, נפש מבחינת חג הפסח, ורוח מבחינת חג השבועות, ונשמה מבחינת חג הסוכות, שהכניסה תחת כנפי השכינה. ראש השנה, זה, אנחנו נכנסים לדין, לפני הקדוש ברוך הוא, כבני מרום, בני אדם, ראש השנה לבריאת האדם, ולמעשה, אם אנחנו מכינים את עצמנו, אז אנחנו מתחדשים בכתר חוכמה, כי 2 הראשונים של ראש השנה, כנגד כתר חוכמה.
כן, את שני הספירות הללו, שבונות את קומת האדם השלם בעשר ספירות, בעשר בחינות. אז כל עשרת ימי תשובה, כן, אני מעשה, אני לדודי ודודי לי, אנחנו מדברים תמיד על השותפות הזאת, אני לדודי ודודי לי, כמו שאומר הרמח"ל, שאנחנו, שלא אני גדול מכנסת ישראל, או כנסת ישראל גדולה ממני, הנה פה בא לידי ביטוי אני לדודי ודודי לי, שלמעשה יש פה איזה חיבור בין הברואים לבורא, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא רוצה את השותפות שלנו, אבל יותר מזה, כאן אנחנו בעשרת ימי תשובה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבך לעשותו, זה כל השנה, אבל יותר קרוב בין כסה לעשור, בין ראש השנה, שכסה, שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא, יורד מכיסא דין, יושב על כיסא רחמים, לבין עשור, שזה בעצם יום הכיפורי. אז אמרנו שזה השבוע שלפני כן, זה השבוע שלפני ראש השנה, הוא כנגד כל ימות השנה לפני כן. ואפשר לתקן את כל השנה עם כל הקלקולים שקלקלנו במשך כל ימי ראשון או כל ימי שני על ידי יום ראשון, או על ידי יום שני, או על ידי יום שלישי, וכן על זה הדרך. בכל אופן, רציתי לגוע בנקודה שראיתי שדניאל שלמה בוריסוב, שלצערי סטה מהדרך לחלוטין, בא בטענה, ולצערי יש כל מיני אנשים שהולכים אחריו ונוהים אחריו או שומעים אותו, למרות שלא למד ולא שנה ולא תמיד חכם, סך הכל בעל תשובה שלא יכול לקום כנגד כל חכמי ישראל, לדורותיהם, כולל תנאים והאמוראים, אלא אם כן הוא גם כן מחיה מתים כמו התנאים והאמוראים. כן, אבל בכל אופן, הנקודה היא שהנוצרים הולכים לפי ימות החמה. הם הולכים לפי ימות החמה, וזה 365, חמישה ימים בשנה, לא משנה שאדון בוריסוב המציא לעצמו 364, אבל לא משנה, בכל אופן, 365 ימים בשנה זה ימות החמה, כפי שידוע לכל העולם. המוסלמים הולכים עם שנות ירח, ויש להם את הסמל של הירח, וכל הזמנים שלהם הם על פי הירח. הנוצרים, יותר מזה, הם הרי עובדי כוכבים בסך הכל. מה שקורה זה שב-21 בדצמבר, החמה, השמש, מתחילה לשקוע, היא שוקעת. ואז ב-25 בדצמבר, שזה כאילו הקריסמס שלהם, השמש עולה. ומה שהם עשו בו, כאילו שלושה ימים שבין ה-21 לבין ה-25, כן, 22, 23, 24, שלושה ימים כביכול, שהם משווים את זה כאילו את ישו לאל השמש, ולמעשה, הם, כיוון שהם עובדי כוכבים ומזלות, ולמעשה, הם, לפי האסטרולוגיה, אז הם טוענים שישו נולד ב-25 בדצמבר, והוא כאילו נצלב, והנה הוא קם ביום השלישי, כמו שהשמש שוקעת ב-21 בדצמבר, ועולה ב-25 בדצמבר, ושלושה ימים כביכול הוא היה בבטן האדמה, ולמעשה זה עבודת כוכבים ומזלות, ואסטרולוגיה, אקום, עובדי כוכבים ומזלות. אבל הקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו, הגויים יחתו מאותות השמיים, אבל לא אנחנו, אנחנו לא, אנחנו, הקדוש ברוך הוא, כי יעקב בחר לויה ישראל סגולתו, אנחנו מעל הכוכבים, מעל המזלות, דרך כוכב מיעקב, לא קסם בישראל, אנחנו מעל הכוכבים, מעל המזלות, אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, לא להנהגת הכוכבים והמזלות. ולמעשה אנחנו רואים ש הנוצרים הולכים לפי השמש, כי הם משווים את ישו לאל השמש. וכן כל העבודות הזרות הפגניות של מצרים העתיקה, אם זה האלים של מצרים, ולא אני לא אמר את שמותיהם, אבל בכל אופן כולם, כולם, כולם כנגד אל השמש. ואילו המוסלמים כנגד הירח, ולמעשה הירח אנחנו יודעים שיש לו זמנים, שהוא מאיר חלקית, עד אמצע החודש הוא הולך מרגע המולד של הירח לבנה עד אמצע החודש הוא הולך ומתמלא עד שהירח מלא באמצע החודש ושוב פעם הולך ונגרע עד סוף החודש. אז אלו הולכים לפי, המוסלמים הולכים לפי שנת ירח, הנוצרים הולכים לפי שנת חמה,
ואילו מה היהודים עושים? אז זה בדיוק העניין. הקדוש ברוך הוא כותב לנו בתורה, בספר בראשית, פרק א', פסוק ה', פסוק ד' למעשה, ויאמר אלוהים, יהי מאורות ברקיע השמיים, מה, למה המאורות נתלו בשמיים? להבדיל בין היום ובין הלילה. והיו לאותות ולמועדים, לימים ולשנים. מה זה להבדיל בין היום ובין הלילה? בלילה יש ירח, ביום יש שמש. השמש והירח הם יהיו לאותות ולמועדים ולימים ולשנים. זאת אומרת שאנחנו אמורים לקבוע את הזמנים לא לפי השמש לבד, מבחינת הזכר כביכול, לא לפי הירח או מחזוריות הלבנה, כמו שהאישה יש לה מבחינת מחזוריות, ולירח כביכול של גאות ושפל והשפעה על המחזוריות של האישה, אז למעשה אנחנו, האישה לבד לא מולידה, גם הגבר לבד לא מוליד. השמש לבד לא יכולה לתת לנו את הזמנים המדויקים. גם לא הירח לבד יכול לתת לנו את הזמנים המדויקים, אלא דווקא החיבור, דווקא העיבור, סוד העיבור, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים. חוכמה כביכול מושוות לזכר, הבינה, הבינה יתרה ניתנה לנשים, כן? ולמעשה החיבור בין חוכמה ובינה, החיבור בין השמש והירח, סוד העיבור בין הזכר והנקבה, נותן לנו את הדעת, לדעת בארץ דרכך. ואז אנחנו יכולים לדעת בארץ את הזמנים המדויקים. ועל זה נאמר, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים. ושמרתם ועשיתם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים, דברים, ספר דברים, פרק ד' פסוק ו', אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יוחנן, מניין מצווה על האדם לחשב תקופות ומזלות, שנאמר בספר דברים, פרק ד' פסוק ו', כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. איזו היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים? ואומר, זה חישוב תקופות ומזלות. זאת אומרת, מה החוכמה והבינה של עם ישראל? החוכמה והבינה של עם ישראל, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים, זה נכון, כל המצוות שיראו רק עם חכם ונבון, עשרת הדיברות, ולא תרצח ולא תגנוב וכו', אבל כאן מפקסים אותנו חז"ל ואומרים לנו, בעיקר, החישוב התקופות והמזלות, שזה בעצם עיבור השנה. כי סוד העיבור נותן לנו את הדעת, כי הדעת היא תוצאה של החיבור בין האבא והאימא, בין החוכמה והבינה, ולמעשה יש לנו את הדעת. ולדעת בארץ דרכך, איך יודעים בארץ דרכנו, איך אנחנו יודעים לדעת מתי יום הכיפורים, מתי ראש השנה, אנחנו יודעים את זה לפי סוד העיבור. וזה מה שאומרת התורה, ושמרתם ועשיתם כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? מתי הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו? אנחנו אומרים, אני לדודי ודודי לי בעשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו יותר מבשאר הימים, וזה ההזדמנות שלנו לחזור בתשובה, מכל הכפירות האינטרנטיות, מכל מההתרחקות שלנו מהשקיעה בתוך עולם החומר ומהשכחה של האלוקות, מאיפה בא האדם, מטרת האדם. אני צריך לחשוב לרגע עכשיו, בריאת העולם, זאת חשבון נפש, בשביל מה נברא העולם, בשביל מה אני קיים, מה התכלית, בשביל מה אני כאן, כדי לעשות חשבון, בואו חשבון. וכן, והמשך הפסוק, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו, בכל קוראינו אליו, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. מה זה לפניכם היום? היום זה זמן, אנחנו מדברים על חוקים ומשפטים צדיקים, כדי שאנחנו נוכל באמת לקיים ולדעת מתי צמים ביום הכיפורים, צריך לדעת את הזמנים. כדי לדעת מתי ראש השנה, צריך לדעת את הזמנים. אבל הזמנים לא נקבעים לפי השמש, כמו שסובר בוריס, לפי, זה כך קובעים הנוצרים את הזמנים, לפי השנת חמה. המוסלמים לפי שנת ירח, אבל למעשה, אני אגיד לכם סוד קטן, אני פגשתי אדם כאן בארץ, מבוגר אמנם, שחי במרוקו, והוא היה קובע למלך מרוקו
את הזמנים מתי יוצא הרמדאן של המוסלמים, כי הם סומכים על היהודים, כי היהודים יודעים את הזמנים טוב יותר. והוא בעצמו מספר לי ממש במילה דבדיחות, הוא אומר לי, אתה לא מבין, הם פשוט לא מבינים כלום בתקופות ומזלות, ודורשים מאיתנו חכמי היהודים לבוא ולתת להם מתי נופל הרמדאן, באיזה זמן הוא נופל. וכן כמו אנחנו רואים הקריסמס בעצמו, מתי מיכל ישו לא, כולם יודעים שישו לא נולד ב-25 בדצמבר, זה בסך הכל עניין אסטרולוגי שהם בחרו להם, או 12 התלמידים כנגד 12 המזלות, זה הכל עבודת כוכבים ומזלות בסופו של דבר. אנחנו לא עובדים את הכוכבים ומזלות, דרך כוכב מיעקב לא קסם ישראל, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר כי לא אדם הוא להינחם. וזה העניין של הדעת בארץ דרכך, דע את אלוקי אביך ועבדהו, למען תדעו ותאמינו, והדעת היום השיבות אל אוהביך כי השם הוא האלוקים. זה נאמר במעמד הר סיני, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו דעת, כן, להבדיל בין קודש לחול, בין טמא לטהור, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. דעת. הדעת בארץ דרכך. חגי הנביא בפרק ב' פסוק ח' כותב, לי הכסף, לי הזהב, נאום השם צבקות. מה זאת אומרת? אומר חז"ל, ברשותי הוא הכסף והזהב, ברשותי הוא נוטלו מזה ונותנו לזה, ואני אתן בלב הגויים להביא אל הבית, אל בית המקדש, את הכסף, כסף וזהב לרוב. הכסף נמשל לאסלאם, כביכול חסד, אבל חסד לאומים חטאת. אם נכנס אדם, אפילו פושע או אפילו רוצח, נכנס לאוהל של בדואים, הם בתוך האוהל לא נוגעים בו, הם ישבו לשתות איתו קפה. כשהוא יוצא מהאוהל, אז הם ירוצו להתנקם בו, להרוג אותו. מה שנקרא, למה? מכיוון שהם למדו מאברהם אבינו, הכנסת אורחים. חסד לאומים חטאת. גם כל חסד דעבדין, אומות העולם לגרמי הוא עבדין, לעצמם עבדין, להתפאר, לגאווה, לכבוד, כי למעשה מצד הנפש הבאמית שלהם אין מידות טובות. מצד הנפש הבאמית שלהם זה שלוש קליפות עצמאות, כפי שאנחנו רואים גם בתניה המובאה, ובמדמור הזקן מביא את זה. הגוף, הנפש הבאמית של גוי, היא משלוש קליפות עצמאות. היא אסורה, כמו שחזיר אסור, אסור, קשור, הוא לא יכול להיות לקדושה. אבל הנפש הבאמית של יהודים היא קליפת נוגה שהיא יכולה לעלות לקדושה, היא גם יכולה לרדת, אבל היא יכולה גם לעלות. היא יכולה להיות מרכבה על הקדושה, היא יכולה לקום את חטא המתים. יש מושג כזה של קידוש החומר בגוף של יהודים, כי משהו מקליפת נוגה הוא יכול לעלות לקדושה. הוא יכול גם לקום את חטא המתים, כי הוא יכול להיות מרכבה על הנשמה ולהוציא מהכוח אל הפועל את הכוחות של הנשמה. בכל אופן, לי הכסף, לי הזהב, אומר הרמח"ל על הפסוק הזה בחגי, פרק ב', פסוק ח', מה זה לי הכסף ולי הזהב? המוסלמים מבחינת כסף, ואילו הנוצרים מבחינת זהב, כאילו השמש, הזהב, אדום, אדום. ולמעשה בא הקדוש ברוך הוא ואומר, לא, אל תחשוב שהמוסלמים זה כסף והנוצרים זה זהב. לא, לי הכסף, לי הזהב. אלו סיגי הכסף, אלו סיגי הזהב. למעשה הירח, מה פתאום? הירח לא שייכת לאסלאם. הם שייכים לחשקת הירח, לחושך של הירח, לא לאור של הלבנה. ואילו הנוצרים לא שייכים בכלל לשמש, הם שייכים לגהינום של השמש. הם שייכים לאש הצורבת של השמש. הם בכלל לא, לי הכסף, לי הזהב, לי השמש ולי הירח. למעשה, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים. הקדוש ברוך הוא בא ואומר שמצד הקדושה, השמש, הירח, למעשה הבחינה הזאת שמשפיעה על הארץ שלנו, על החיים שלנו פה, והיו לאותות לעמים ולמועדים ולשנים, אני בראתי אותם. זה מה שכתוב בספר בראשית. ויאמר אלוקים, יהי מאורות ברכי השמיים, זה לא הסיטרה. בראה אותם, אלא הם נבראו על ידי, אומר הקדוש ברוך הוא, ואומר אלוקים, על מאמר אלוקי בספר בראשית, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים לימים ולשנים. מה זה לאותות למועדים לימים ולשנים? לא רק בין היום ובין הלילה. לכן גם השמש וגם הירח ניתנו לאותות ולמועדים לימים ולשנים, שניהם יחד.
ודווקא שניהם יחד, כן? זה בחינה של אבא ואמא, זה בחינה של זכר ונקבה, זה בחינה של, של כאשר אנחנו מחברים אותם כדי שחג הפסח יצא באביב, ושמרתם את, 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 את חודש האביב, כן? כדי שהפסח יצא בחודש האביב, לכן צריך לעבר את השנה. וסוד העיבור הוא הסוד הגדול, מכיוון שהדעת בספירות העליונות נמצאת מתחת לכתר, כדי לכוון לכתר ולמלכות, באמת באמת צריך את הדעת, לדעת בארץ דרכך, הארץ זה בחינת המלכות, הארץ זה בחינת, הנה השם אלוקיך בראשית השנה ודחרית השנה, כדי לדעת איך עושים ואיך פועלים ממש בפועל, צריך דווקא את סוד העיבור. ממילא כל ההבנה של, של דניאל שלמה בוריסוב עם רונן כהן ש, שסבורים שוואו, הם מצאו את ימות החמה ואנחנו לא הולכים לפי ימות החמה, צריך לדעת, הסנהדרין קבע את הלוחות הללו, למעשה הקביעה הייתה, הקדוש ברוך הוא מקדש ישראל והזמנים, זאת אומרת ש, ש, שהקדוש ברוך הוא נותן לישראל את הכוח לקבוע את הזמנים, ולפי הראייה, ומה קורה כשאין אפשרות, כי הסנהדרין, הסנהדרין העשירית פסקה על ידי הלל, אז הוא קבע על פי הלוחות, אבל על פי הלוחות הידועים, כי יש לנו מחזוריות לשמש ולירח, ידוע לנו מתי באמת השמש חוזרת כל 28 שנה, חזרה למקום שבו היא נבראה, ואז אנחנו מברכים ברכה מיוחדת על, מברכים על, על, על בריאת השמש, את הקדוש ברוך הוא כמובן, לא את השמש, אבל ביום, ביום שבו השמש חוזרת ל, ל, כל 28 שנה, למקומה בימי בראשית, ביום הרביעי, שנתלו המאורות ברכי השמיים. אני רוצה פשוטכם לחזור חזרה לעניין שלנו. וראיתי שלמעשה חן שאולוב הרי השתמש ברבי יעקב עמדין ברוב חוצפתו, כן? כדי למה? לבוא ולומר בסופו של הגיע למסקנות שלו שספר הזוהר הוא עבודה זרה. כמובן שהוא מצא לו גם כן איזה רבנית גדולה בעולם האקדמיה, איזה פרופסורית אחת שכמובן מביא, היא תלמד אותו קבלה, היא תגיד לו גם כן איך נראות הספירות כדי שהוא יוכל לפסול אותם לפי הבנתו, אבל מה באמת אומר רבי יעקב עמדין? איך אפשר להשתמש ברבי יעקב עמדין כשרבי יעקב עמדין אומר את הדברים הבאים? ואני מקריא את רבי יעקב עמדין בספר מטפחת ספרים, פרק א', זה מה שהוא כותב. האם אפשר מזה, ממה שאני אקריא לכם כרגע, להגיע למסקנות של חן שאולוב, שספר הזוהר הוא עבודה זרה? בואו נראה. אומר רבי יעקב עמדין, הנה כל עצם הזוהר קדוש הוא כעצם השמיים לטוהר. דבריו נכוחים למבין, במקום שמדבר בסודות התורה, בחידות עמוקות וברמזים של רזים עליונים, לשונו סתום וחתום באלף אזיקין, באלף חותמות, כן? לא עתי איניש על יבשתה, לא יכול לבוא אדם ככה על יבש ולהבין את הדברים. דמילת מלכה דאלמה, זה אלה מילים של, של, של מלך העולם, כן? שהעלים מבריאותיו. יכול לאמרה עליהן, עליהן, אני יכול לומר עליהם, דירוח אלוהים קדישין גבה, שרוח אלוהים קדושים בספר הזה, בו, בגבה. רק מה אני אומר, או מה יש לרבי יעקב עמדין להגיד, אם כן, אומר, אך מאחר שכשלו בו פושעים, הכוונה היא לשבתאי צבי, כי הוא יוצא נגד שבתאי צבי, והוא כותב מפורש את זה, ושבו אבני שיש טהור בקצת מקומות לאבני נגף, אל העקשים החטאים שמתנקשים בנפשותם, ללכת אחרי ההבל ולקשור חבל בחבל על מנת לדלות מכזבים מהמרים המערערים, מבאר זרה נוכריה להשקות מהם את אבון צבי, הצבי, שזה בעצם שבתאי צבי, פרא אדם, לעשות ממנו גרזן, לכרות עצי לבנון, לברום משחית לחבל. אז הוא בא ואומר, נכון, ספר הזוהר הוא קודש קודשים, אני לא אומר רק מה, בא שבתאי צבי ומנסה להתעלות בכל מיני דברים, כי לנסות להוכיח שהוא המשיח,
מתוך ספר הזוהר, למרות שהוא לא מסביר את ספר הזוהר כמו שצריך. כי ספר הזוהר הוא קודש קודשים, אבל הוא, הנה, הוא אומר, מאחר וכשלו בו פושעים, ושבו אבני שיש טהור, ספר הזוהר הוא אבני שיש טהור, אבל הם שבו, הם ייחסו את זה לאבני נגף. הם מתייחסו אלה כאילו זה אבני נגף, אלה הקשים החטאים, המתעקשים בנפשתם ללכת אחרי ההבל, שזה שבתאי צבי, ולקשור חבל בחבל, הם בנו לעצמם איזו השקפת עולם, קשרו חבלים מפה לפה, על מנת לדלות מכזבים מהמרים המערערים, מבאר זרה נוכריה, להשקות, כדי להשקות את האבון, כך הוא כותב את העץ, אבון הצבי, כדי להזין את המשיחיות של שבתאי צבי, חיפשו ראיות מספר הזוהר, פרא אדם, לעשות ממנו בשם השם יד גרזן, לכרות את הצי הלבנון, צי הלבנון זה בעצם צדיקי ישראל, קדושי עליון, ולברום משחית לחבל. ההמשך הוא כמובן מדבר על המשך שנגד שבתאי צבי וכל הקאט שלו, וזה דברים הם עצומים. הרב יעקב עמדין, רבי יעקב עמדין בספר מתפרת ספרים אומר עוד משהו. כל כלכלתם של שבתאי צבי וחבריו הם תלו בספר הזוהר ובראיה מאמנה ובתיקוני זוהר, שמצא השטן מקום להטעות אותם. לא, הוא חושב ספר הזוהר הוא לא נכון ולא אמת. לא, הוא, הנה הוא עצם השמיים לתואר, הוא קדוש כעצם השמיים לתואר, דבריו נכוחים לא מבין. כן, במקום שמדבר בתורה, בחידות עמוקות וברמזים של רזים עליונים, לשונו סתום וחתום באלף הזיקין, ולא יכול לבוא, יכולים לבוא חבורת שבתאי צבי ולהתעלות בספר הזוהר כדי להעמיד את המשיכות השקר של שבתאי צבי. כל כלכלתם תלו בספר הזוהר, ראיה מעין ובתיקוני זוהר, שמצא השטן מקום להטעות אותם. מאחר שהקשו רוחם ללכת אחרי שרירות ליבם הזונה, אחרי אלוהי נחר, ומאת השם פנו במי שכבר גרם האבון על ידי חיון, שם רשעים ירכב, היה מישהו בשם חיון שהוא כביכול חיפש ראיות מספר הזוהר איך להוציא ששבתאי צבי הוא כביכול בגימטריות בפרפראות, ניסה ככה להוציא מספר הזוהר, כן, לתת יד לפושעים ופתחון פה לזולתנו, לרדות בנו, לתלות בקורי הקביש, הוא ברא לעצמו, יצר לעצמו אותו חיון קורי הקביש, שהוא הרג לו מהם בגד בגדים מתואב על אז. למעשה אנחנו רואים ש מדברי רבי יעקב עמדין בספר מתפחת ספרים שהוא שהוא אומר א' ספר הזוהר הוא כן קדוש. דבר ראשון באמיר מה הם ניסו להשתמש בו ולהטעות בו את את הציבור כביכול שבתאי צבי המשיח, והם עשו את זה במרמה, ואותו חיון שניסה לרקום קורי הקביש ולקשור חבל בחבל וליצור איזושהי השקפת עולם מעוותת ונסות לחפש לשורשים בספר הזוהר, אז זה מה שיש לו. האם בגלל זה אפשר להגיד שספר הזוהר עבודה זרה? לא. למעשה צריך להבין מה קרה פה. הסיטרא אחרא, האנשים הפושעים הללו ניסו להאחז בקדושה ולנסות מתוך הקדושה לנסות לקחת לעצמם גיבוי וראיות לשקר שלהם. אין זה קשור לעוצמת הספר שעליה מודה רבי יעקב עמדין. רבי יעקב עמדין כותב מפורש שספר הזוהר הוא קדוש, וכי רק הקט של שבתאי צבי מרמה, כן, ובכזבים תלו עצמם, כן, במשיחיות של שבתאי צבי, וניסו לדלות ראיות. אז זה, מי שמבין טוב את העניין, לא קורא לספר הזוהר עבודה זרה, אלא קורא לשבתאי צבי פושע, איש כזבים, שמנסה להאחז בקדושה, כדי לקחת גיבוי לעצמו, כי ממי הוא ייקח גיבוי? מהקודש קודשים, הוא מנסה להתעלות בקודש קודשים. יותר מזה, מתפחת ספרים גם כותב עוד על ספר הזוהר, אף כי חס לזרעה דאבה לקטות בלי חמלה. אני
חס על זרעה דאבא, כלל המורשת שלנו, אני לא יחתוך כביכול, אם יש לי איזשהם השגות מספר הזוהר על, על, על איזה כמה נקודות או כמה גרגירים, אני לא, אני, אף כי אני חס על זרעה דאבא לקטות בלי חמלה, אפילו קצה או חלק קטן ממנו, אף לא אות ומילה, כל שאפשר לקיים אותו, את ספר הזוהר, אפילו בדוחק יש לקיים אותו, כי קדוש הוא הספר ומחברו. יהיה מי שיהיה, כותב רבי יעקב עמדין, אני לא נכנס כרגע אומר למי חיבר אותו, מי, יהיה מי שיהיה, הספר הזה הוא ספר קדוש, בייחוד שנראה בעליל שהחזיק בידינו יסודות תורתנו הקדושה. אף הפלי עצה וגדיל תושייה להאדיר ענפיה ולפאר פעורותיה ולהשקות יונקותיה ממים חיים נוזלים מן הלבנון. הוא ירה אבן פינתה, הרבה הודה והדרה, ובנה לחומה בצורה, ובית גניזה לשמור בתוכו את כל, את כל תוכן יקרה בפרטות, להיזהר אפילו בכל דקדוקי מילה דרבנן. מי כמוהו, כמו ספר הזוהר, מורה, אין צורך לומר גופי תורה שהחמיר יותר מאוד, יתר על כל מה שנמסר לנו בתלמודנו הקדוש, חמדת ישראל, על כן אחזתיו ולא ארפנו, אומר רבי יעקב עמדין. אני אוחז אותו, את ספר הזוהר, אני לא אעזוב אותו, אני לא ארפה אותו. האם מתוך האמירה הזאת אפשר להסיק את מה שמסיק חן שאולוב כשהוא מביא את מטפחת ספרים? פשוט האיש מעוות את המציאות, מעוות את מה שכותב רבי יעקב עמדין. מכאן הרי לא ניתן להביא ראיה. הרי ראינו כבר שהוא ניסה להתעלות ברסג, והרסג פירש על ספר היצירה ומדבר על עשר הספירות בקדושה ובטהרה, בפירושו על ספר היצירה. ראינו שרבנו בחיי אבן פקודה שמנו מעביר שיעורים, מפנה לספר היצירה ומפנה לרסג. ראינו שלמעשה הרשבש כשדיבר ונתנו את ההסברים למה הרשבש דיבר על נגד אותם מקובלים שלא למדו היטב ולא בדורו שלא הבינו היטב את עשר הספירות, והוא קרא להם, אם אתם חושבים שזה מלאכים אז ברשות נוספת, ותרצנו את הכל שבעצם הספירות הם לא מלאכים, הם לא כוחות, ואנחנו לא מתפללים אליהם, והם לא שמות, אלא הם פשוט מאוד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא שהוא בחר לו להנהיג את העולם הזה בדרכי השפע הללו, כן, של מידותיו, עשר ספירותיו. אבל שימו לב, אומר רבי יעקב עמדין, נכון, כתבתי את המילה זיוף, אבל בואו אני אסביר לכם מה אני אומר כשאני אומר את המילה זיוף. ובאומרי שאין מזויפות, כאילו כמה מקומות, אין כוונתי לומר שאין פסולות לבוא בקהל השם, כאילו שזה מטבע מזויף בשקר מוחלט. חלילה לי מהשם מחדה ללמוד, ללמד על כל הנמצא בו זכות, ככל אשר תשיג ידי האפשרות. חוץ משניים שלושה גרגירים, ואנחנו דיברנו על השלושה מקומות הללו, פרט בלשון ומילה שלא מצאת ידי די התנצלות והמטלה, כן, אחר שחזרתי על כל הצדדים למצוא פשר דבר, כן, להסכימה ממה מותר בפינו ובלבבנו, ולא מצאתי לאשרם בשכל ובמפתח, אותם בלבד הסכמתי שראוי להסירה מן הספר. ואז דיברנו על זה שהוא התכוון למן פני הוויה, דרש בי, והסברנו שמה הכוונה, ואז הוא אמר, רגע, אולי צריך להגיד את פני הוויה, שרשב"י עומד לפני פני הוויה, והסברנו שהכוונה היא שכאשר בית המקדש קיים, אז צריך להיראות שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך את פני האדון השם אלוקיך במקום אשר יבחר, בחג המצות, בחג הסוכות, בחג השבוע, צריך לעלות לרגל, להיראות, יש מצוות חגיגה, קורבן חגיגה, קורבן ראייה, אבל כשאין בית המקדש, אז ראיית פני רבו, כפי שאומרת הגמרא ירושלמי בעירובין, כן, כקבלת פני רבו, כקבלת פני השכינה, ששכינה על פניו של הצדיק, והצדיק היה רשב"י שהגמרא מפרשת אומרת שדורו מזומן, כל דורו מזומן לחיי העולם הבא, ובזכות רשב"י, ושקשת לא נראתה בימיו וכולי וכולי, ושהוא יכול להציל, כשראינו את כל הגמרות בהרצאות הקודמות. אז
הרשב"י גרם להנהגה האלוקית להאיר פנים לכלל ישראל, לכן אנחנו מן פני הוויה, מי האיר את פני הוויה כלל ישראל, דה רשב"י, זה רשב"י, כי לא תשכח מפי זרוע ראשי תיבות יוחאי, כן? שבזכותו לא תשכח התורה מישראל, ובזכותו באי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, בספר הזוהר יצאו מהגלות ברחמים, ואוי להם לאותם המקטרגים על ספר הזוהר, כמו שהם מקטרגים על הגאולה ברחמים. כי הגאולה ברחמים תלויה בספר הזוהר. ולמעשה, כאן אומר רבי יעקב עמדין, אני, באומרים מזויפות, אין כוונתי לומר שהן פסולות. לא, זה בסדר, אז אוקיי, אז התלמידים של רבי שמעון בר יוחאי כתבו את זה. אז התלמידים של התלמידים כתבו את החלקים המאוד מסוימים האלה. אבל זה לא אומר, וזה כן ראוי שיקרא על שם רבי שמעון בר יוחאי. מאיזה סיבה? מכיוון שבסופו של דבר הם מגיעים במקור הראשון. מרשב"י, ולכן ראוי שיקראו על שמו. וככה אומר רבי יעקב עמדין, תכף אני אקריא לכם את זה. אבל מה שהוא אומר כאן, ואומרי שהן מזויפות, אין כוונתי לומר שהן פסולות לבוא בקהל, זה אמת. לא, לא כמטבע מזויף בשקר מוחלט, שחלילה לי מעשות, מהשם, מלחדול ללמד את כל זכות על כל הנמצא בו. ככל אשר תשיג ידי, אפשרות. חוץ משניים שלושה גרגירים, כן, הוא השיג למעשה, כפי שאמרנו בהרצאה הקודמת, שהוא טען איך יכול להיות שרבי שמעון בר יוחאי למד עם אמורה, הם לא חיו באותה תקופה, והסברנו שהאמורה, תלמידו של רבי שמעון בר יוחאי, למעשה, שהולך בשיטתו, התגלה לו רבי שמעון בר יוחאי לפי עניינו של אותו אמורה, שלומד את דברי רבי שמעון בר יוחאי, התגלה לו רבי שמעון בר יוחאי ולמד איתו, ואותו אמורה הכניס את הדברים של רבי שמעון בר יוחאי לספר הזוהר, בתקופת האמוראים, או בתקופת התנאים, אם הוא לא חי באותה, בתקופתו של רשב"י, אבל זה עדיין מבית מדרשו ומתלמידיו ותלמידת תלמידיו, וראוי שיקראו לשמו של רשב"י. למה? כי ברוח הקודש נאמרו מרשב"י, או לאותם האמוראים, לאותם התנאים, שכתבו את הדברים אחרי שדיברו עם רשב"י ברוח הקודש, בהתגלות. ודברים ידועים ומפורסמים ביהדות שאליהו הנביא מתגלה לחכמי ישראל, כפי שראינו בכל הדורות, ושנשמות גדולות מן השמיים של צדיקים וצדיקי צדיקים מתגלים לנשמות שעושים את אותו עניין ואותה עבודה. אז אותם גרגירים, שהוא אומר חוץ משניים שלושה גרגירים, פרט בלשון ומילה שלא נמצאת ידי די התנצלות והמטלה, אחרי שחזרתי על כל הצדדים למצוא פשר דבר, להסכים עם המותר בפינו ובבנו, ולא מצאתי ליישר אותם בשכל ובמבטא, רק אותם בלבד הסכמתי שראוי להסירה מן הספר, וכבר אמרנו שרבי חיים קניבסקי אמר שבכלל לא צריך, צריך להבין את זה נכון, לא מדובר על הגשמיות הדברים של מן פני הווי הרשב"י, אלא הכוונה היא שרשב"י העיר את ההשגחה העליונה החיובית של חסד ורחמים על כלל ישראל, ושלמעשה השכינה נמצאת עם הצדיקים. הסברנו את זה. אז למעשה אנחנו רואים את דברי המטפחת ספרים, מכאן בוודאי שלא ניתן להסיק שספר הזוהר עבודה זרה, ואי אפשר לכן שאול לבוא ולצאת את המטפחת ספרים, שלא יעז, הוא עושה שקר בנפשו. מכל מקום כותב רבי יעקב עמדין, מכל מקום, הרי היא כאילו עשאו רשב"י, ציטוט בפרק א' מטפחת ספרים, מכל מקום הרי היא כאילו עשאו רשב"י, מאחר שממנו יצאו כבושים הללו, מתחילה כבושים, מה זה כבושים? כמו שאנחנו עושים מעדן, לוקחים פירות וירקות, שמים אותם וכובשים אותם, כאילו יוצא איזה מעדן, אז בסופו של דבר כל החידושים הללו יצאו מבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי. מכל מקום הוא כותב המטפחת ספרים, הרי היא כאילו עשאו רשב"י, מאחר שממנו יצאו כבושים הללו בתחילה, ונשתמש לו ונתגלגלו לידי תלמידיו ותלמידי תלמידיו האחרונים, כדין נקרא על שמו. וכך הם ודאי, כמה ספרים קדמונים שלנו, שנקראים באופן הזה, על שם אותו האיש שהיה הסיבה הראשונה להם, כמו פרקי דרבי אליעזר. נכון שכתבו תלמידיו של רבי אליעזר, אבל על כל פנים זה פרקי דרבי אליעזר. למה זה פרקי דרבי אליעזר? כי זה מבית מדרשו, זה מתלמידיו ותלמידיו. אז זה ראוי שזה יקרה על שמו. אבל החוצפה של חן שאולוב מתחילה כשהוא השתמש במטפחת ספרים. למה?
כי ראינו את היחס של, של המטפחת ספרים לספר הזוהר, שהוא קודש קודשים, והוא אומר, אני לא, אבל אני אמצא כל צד של זכות והכל, ו, ואולי יש שניים, שלושה גרגירים שלהם, אני לא מבין אותם, לא מצאתי צדדים, אז מצאנו לו צדדים. ולמעשה הצדדים שמצאנו לו, זה לא, אני מצאתי, זה לא, זה פשוט כל הדורות, כל מי שקיבל קבלה מדורי דורות יודע מה מדובר. אבל היחס של המטפחת ספרים למורה נבוכים, איפה אכן שאלו עשה שקר בנפשו שהשתמש במטפחת ספרים? בוא נראה מה הוא כותב על, ה, על, על המורה נבוכים. יחסו של המטפחת ספרים של, של רבי יעקב עמדין, גדול הדור, פרק א', למורה נבוכים. ולדוגמה נאמנה, כי לא שמרתי עצמי מלריב עם ספר מורה נבוכים. אם יותי לפי המדומה חיבור של הרמב״ם, כן, מדמים שזה חיבור של הרמב״ם, הנודע, שר וגדול בישראל וקדמון, למרות זאת, לא מנעתי מעצמי מלריב איתו. אך לבעל הספר המורה נבוכים, לא יכולתי לשא פנים. בזוכרי, בפרטות מה שכתב בעניין הניסים שבתורה והנביאים, במעשה מרכבה, שבדה מליבו, בעל ספר המורה נבוכים. והרכיבם עם חוכמות, מה החיצוניות על דיברת בני אדם בשאר הדעות אשר לא ממקור ישראל חוצבו. רעדה חזתני, חלחלה מילה מותני. על כן אמרתי בחופזי לכל אדם שקורא בשם הרמב״ם על החיבור של הספר מורה נבוכים, כוזב. לא יכול להיות, הוא אומר שהרמב״ם כתב את זה. איך הוא כתב את זה? דברי כפירה יש שם. שאינו מחבר הגדול בעל ספר היד החזקה, כאשר גיליתי דעתי בעליית המעשה, זאת אומרת, אחרי שחקרתי ובדקתי, זה מה שהוא אומר. אני רוצה לקרוא את זה שוב פעם. אך לבעל הספר מורה נבוכים לא יכולתי, כאן לספר הזוהר, חיפשתי את כל הצדדים, חיפשתי זכות, היה שם איזה כמה דברים שלא הבנתי, שלושה גרגירים, איזה שניים, שלושה גרגירים, עליהם דיברתי לבד, אבל ספר הזוהר הוא קדוש וטהור, כמו שהוא כותב כאן, כן? הנה אני רק אזכיר לכם את זה, הנה כל עצם הזוהר קדוש הוא כעצם השמיים לתואר, דבריו נוכחים למבין, כן, במקום שמדבר בסודות התורה, בחידות עמוקות ורמזים של רזים עליונים, לשונו סתום וחתום באלף הזיקין, ולא עתי, כן, בר על יבשת, ואני כבר אומר, הוא אומר את זה בארמית, הוא אומר, יכול להמרה אלהן, אני יכול לומר עליהם, די רוח אלוהים קדישין גבי, שרוח אלוהים קדושים בספר הזה. ועל המורה נבוכים מה הוא אומר? עוד פעם, אני אחדד את זה. ולדוגמה נאמנה, כי לא שמרתי עצמי לריב עם ספר מורה נבוכים. אם היותי לפי המדומה חיבור הרמב״ם הנודע, כן, מדמים את זה שזה הרמב״ם כן, שר וגדול בישראל וקדמון, אך לבעל הספר מורה נבוכים לא יכולתי לשא פנים. בפרטות מה שכתב בעניין הניסים שבתורה. איזה ניסים הוא כתב בתורה? הרמב״ם אומר ששלושה מלאכים שהגיעו לאברהם אבינו זה היה בחיזיון, זה לא היה במציאות. ושהמטה ש, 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 שאיתה משה ו, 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 והפך להיות תנין, של המטה אהרון, הפך להיות תנין, מה פתאום? זה לא, זה, זה בחיזיון, זה לא במציאות. והחרטומים שעשו את אותו דבר, זה היה בחיזיון. והטון שדיברה, זה היה בחיזיון. והמלאך שהתגלה לבילם, זה היה בחיזיון. רבותיי, זה בתורה. בפרטות מה שכתב בין הניסים שבתורה. גם לגבי הניסים שבנביאים, הוא כתב את אותם דברים. ניסה הכל בדרך טבע, הכל בדרך לפי ביקורת התבונה והשכל, ולכן אם יש תורה ושכל, שכל ולא תורה. אם יש תורה ונביאים, שכל ולא נביאים. אם יש תורה ותלמוד, שכל ולא תלמוד. את מי עובדים? את השכל. את מי עובדים? את עצמנו. למעשה הכל בדרך טבע כדי להשוות לאריסטו. למעשה, זה מה שהוא כותב, כן, ובפרטות, מה שכתב בעניין הניסים שבתורה והנביאים, ובמעשה מרכבה שבדה מליבו, כן, בעל הספר מורה נבוכים, והרכיבה ממחוכמות מה חיצוניות, דיברת בני אדם, בשאר דעות, אשר לא ממקור ישראל חוצבו, כך כותב גדול הדור רבי יעקב עמדין, רעדה חזתני, חלחלה מילה מותני, על כן אמרתי בחופזי לכל אדם הקורא, בשם הרמב״ם על החיבור ספר מורה נבוכים, כוזב
שאינו המחבר הגדול בעל ספר היד החזקה, כאשר גיליתי דעתי בעליית המעשה. אז אני לא אומר שבאמת הרמב״ם לא כתב את הספר. אני אומר, הזעזוע של גדולי ישראל, ממה שכתוב בספר בורא נבוכים, הפיע אותם אפילו למסקנה שאולי אפילו לא ייתכן שהרמב״ם שכתב את היד החזקה, כתב את המורה נבוכים. כי דברי כפירה מפורשים מופיעים שם. רב יעקב עמדין, היבס, טוען שמורה נבוכים פסול, והדעות אינם ממקור הקודש, אלא מחבר בדם מליבו, וירבב אותם עם דעות זרות שלא ממקור ישראל, חוצבו. ייתכן שהרמב״ם כתב, ייתכן שלא הרמב״ם כתב את המורה הנבוכים, זה מה שהוא אומר. והדברים קשים. אז לקחת פרופסורית מאוניברסיטה, וללמוד ממנה על הספירות, בצורה לא נכונה, כדי לפסול את הספירות, כמו שעושה חן שאולוב, כי הוא רוצה לפסול. למרות שהרס"ג, שהוא רצה ללכת אחריו, פירש על ספר, על עשר הספירות שהם קודש קודשים, שלמעשה הוא נותן פירוש על ספר היצירה. ועכשיו אין לו את הרס"ג. אז הרס"ג טעה. ואין לו גם כן את רבנו בחיי אבן פקודה, כי הוא הולך אחרי הרס"ג בספר היצירה ומפנה אליו, בספר חובת הלבבות. אז אין לו את חובות הלבבות, אבל הוא הולך אחריו. הוא הולך אחריו לפי הדמיון שלו, לא לפי באמת רבנו בחיי אבן פקודה, כי הוא נמצא אצלנו, הוא לא נמצא אצלו, גם לא הרס"ג וגם לא הרמב״ם, כי הרמב״ם חזר בו, והסברתי את זה כבר כמה פעמים שהרמב״ם חזר בו, ופשוט מאוד הדרדאים לא יכולים לקבל אמת ממי שאמרה, אז הם פשוט יכולים להכחיש כמה ש... דון יצחק אברבנאל הוא אחד מהראשונים, הם מכחישים את זה, אבל הוא נותן עדות שלמעשה הרמב״ם חזר בו. ונכון, מפרש על הרמב״ן, גם כן אומר שהרמב״ם חזר בו, ומספר על רבי יעקב שהלך למצרים והרמב״ם חזר בו, וכן מהרמב״ם אל אשכר שאומר, מגילת הסתרים של הרמב״ם מגיע אליי, שכתב שהוא חזר בו, אבל הם לא יקבלו כלום. מסיבה אחת, הם רוצים לפסול. מי רוצה להתפקר, פותחים לו. כן, האדם שרוצה לכפור, פותחים לו. אני רוצה, לפני שאני ממשיך הלאה, לומר מה רבי נחמן מברסלב כותב על המורה הנבוכים. יש לו איזה כמה התייחסויות. רבי נתן כותב בחיי המוהר"ן, בתורה תפחת, תפתת, תפיוד, תפיוד א', תורות שלמות על המורה נבוכים. מה הוא כותב על המורה נבוכים? רבי נחמן מברסלב. וכבר מבואר בכמה ספרי קדמונים, הרבה שצבחו על ספרי חקירות הנ"ל, כמפורסם. כל הגאונים יצאו נגד חוכמת הפילוסופיה. רב הייגאון, או נוטרון הייגאון, כולם כתבו נגד, ולמעשה אמרו שכל מה שכתוב בספר משלי, על ידי שלמה המלך, החכם מכל האדם, אל תלך אל פתח ביתה, אישה זרה, הכוונה היא לאישה נוכריה, לחוכמה נוכריה, לחוכמת הפילוסופיה. ואף על פי שנמצא הרבה שחיפו עליו, על הרמב״ם, כבר ידוע שלא עשו כי אם למען כבוד התורה, מחמת שחיבר ספרים נפלאים על כל ההלכות, כגון ספר היד החזקה, וגם רבנו ז"ל, רבי נחמן, אמר שספרי היד החזקה, במקום שמדבר מההלכות, היטיב לעשות. אבל ספר מורה נבוכים, ימחול לו השם מה שעיוות בזה, עיוותים שאין כמותם, הנוגעים בעיקרי תורתנו הקדושה כמפורסם. איך אפשר להכחיש בחוש, כי כל מי שמעיין שם רואה בחוש הראות שדבריו הם נגד התורה, כנגד דברי רבותינו זיכרונם לברכה. וגם בספר היד החזקה, במקום שמדבר מחקירות, קלקל הרבה, כמבואר בספרים שצועקים מרה, על שאמר שבארבעה פרקים הראשונים שלו מבואר כל מעשה מרכבה ומעשה בראשית. מי בא לפרש מעשה בראשית מעשה מרכבה בפרקים הראשונים שלו? הרמב״ם כותב את זה. חן שאולוב בא נגד האריזל, הרי על זה בא רבי נחמן וצועק מרה על הרמב״ם במורה נבוכים ואומר, כן, שימו לב,
וכמובן בספרים שצועקים מראה על מה שאמר בארבעה פרקים הראשונים שלו, מבואר כל מעשה מרכבה ומעשה בראשית, אוי לעיניים שכך רואות, אוי ללב שנכנס בו שום סברה רעה כזאת, שהיא כנגד כל ספרי אמת שקיבלנו מהתנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי והאריז"ל הקדושים. ואתה מעיין, אם אתה מפחד ומתיירא ליגע בכבודו, כי הרי הרמב"ם מכובד, אתה מתיירא ליגע בכבודו, גם אני יודעך, אני מודה לך, כן, הוא באמת גדול בהלכות, אבל חלילה שתביט במקומות כאלה שמדבר מחקירות. יש הבדל, הלכות, הלכות. חקירות? אל תלמד מהרמב"ם, אל תסתכל שם, שלא תאבד עולמך. כאשר נאבדו כמה וכמה מהכיתות הרעות המצויות עכשיו, שסומכים דבריהם הרעים על כל הדברים, על דברים כאלה, ומעמידים לפניהם מגן ומחסה את הספרים הללו, את המורה נבוכים. ושים לבך ואבן מפני מי ראוי לך להתיירא יותר. מפני מי אתה צריך לפחד יותר? האם מספר מורה נבוכים הבנוי על פי סברות אריסטו? היוון ימח שמו ונמח זכרו? אם להבדיל מספר הזוהר הקדוש והאריז"ל שדיברו מרשב"י וחבריי זיכרונם לברכה ברוח הקודש ועל פי אליהו זיכרונם לברכה, וכל דבריהם רובם מקובלים איש מפי איש עד משה רבנו עליו השלום, גם אם ספר הזוהר לא נקרא זוהר לפני כן ונקרא בשמו ספר הזוהר במאה ה-13, דבריו התכנים שלו כבר היו קיימים אצל המקובלים שקיבלו מדורי דורות, לא אצל הסנדלרים, אצל שכן שאולה וכל החברה האחרים שלא למדו תורה ולא יודעים איפה בדיוק, אפילו קטע חוכמה בינה חושבים שזה בחזה, כי איזה פרופסורית אחת באוניברסיטה אמרה להם את זה, ואז אפשר לפסול את הספירות. כל דבריהם רובם מקובלים איש מפי איש עד משה רבנו עליו השלום, כמו שאומר רבי יעקב עמדין, שכל דבריו אנחנו רואים שהם מאשררים את כל דברי המקובלים מדורי דורות. ספר היכולות וספר הבהיר של רבי יכולה בן הקנה וספר היצירה ורזיאל המלאך וספרים אחרים שהיו מקובלים, ספר התמונה ועוד כל מיני ספרים אחרים שהיו מדורי דורות. וגם צריך לזכור שהספרה והספרים מיוחסים לרשב"י, ומדרש ירושלמי מיוחס לרשב"י והיה קיים לפני הזוהר, ומדרשי רשב"י גם כן מיוחסים לרשב"י, היו דברים מרשב"י גם לפני כן, וכל מה שכתוב בספר הזוהר אנחנו רואים שהם נכתבו ברוח הקודש, והם תואמים את כל מה שלמדנו, והם אפילו מעמיקים יותר באותם דברים ואפילו מדקדקים יותר בענייני תורה דאורייתא ומצוות דרבנן עוד יותר, כמו שאמר רבי יעקב עמדין. ומה שחידשו בהם היה ברוח הקודש מדרגה גבוהה מאוד, ספר הזוהר, ומחזיקים ומקיימים מאוד את אמונתנו הקדושה שהתחילה מאברהם אבינו עליו השלום עם עשר הספירות, ספר היצירה, מי שכתב את עשר הספירות זה אברהם אבינו. ומזרזים מאוד לקיים תורת משה בכל פרטיה ודקדוקיה, להבדיל הספרים הנ"ל שהם הפך מכל זה כידוע מפורסם. ברור שאם אני אגיד לכם, הכל היה בחיזיון, הנסים היו בחיזיון, הכל היה בחיזיון, מה יקרה? אתם תגידו, טוב, כל התורה היא חיזיון אחד גדול, עזוב, אני לא רוצה לשמור על תורה מצוות. זה מה שעושה, בסופו של דבר. זה המורה נבוכים. ולשם הגיעו כל כך הרבה אנשים שכפרו והגיעו לאפיקורסות מהספר, מורה נבוכים. אשרי מי שאינו מטעה את עצמו בהם ובוחר באמת לאמיתו ברשב"י ובחבריה ובזוהר הקדוש ובארי הקדוש ולא במורה נבוכים. ואמר, אומר רבי נתן, אומר, אמר רבי נחמן מברסלב, ואמר שיכולים להכיר בפנים של האדם אם למד מורה נבוכים. כלומר שהפנים של זה הלומד זה הספר נשתנה להרע. כי בוודאי הוא עובד צלם אלוקים, פנים דקדושה, על ידי זה. וכמו שרואים בחוש, שרובם ככולם שעסקו באלו הספרים, בדורות הללו, נעשו אפיקורסים גמורים, והם חשודים על כל העבירות שבתורה. כי זה הספר, מורה נבוכים, וכן שאר ספרי המחקרים של הפילוסופים, עוקרים את האדם לגמרי מאמונת ישראל ומתורתנו הקדושה ומהשם יתברך, ואחריתו עדי עובד,
גם אני דיברתי עם כמה אנשים שהם כשרים, אומר רבי נתן, גם אני דיברתי עם כמה אנשים שהם כשרים קצת, שלמדו מכבר ספרי המחקרים, וכולם אמרו בפה מלא שהם התחרטים מאוד על זה שלמדו, והלוואי שלא יודעים מהם. והעידו בעצמם שראוי להתרחק מהם מאוד, מאוד, בתכלית הריחוק. אשרי מי שבורח מהם ומחזק את עצמו באמונה שלמה, לבד, כפי מה שקיבלנו מאבותינו, כמו שכלל ישראל מאמינים בלי שום חקירות של שטות והבל שלהם. ועוד, כותב רבי נתן, בתורה תף יוד א' בחיי מוהר"ן, והתלוצץ מאוד מטעמי המצוות שבספר מורה נבוכים. ספר מורה נבוכים כותב, טעמי מצוות על פי השכל. המצוות הן אלוקיות, הן חוכמה אינסופית של הקדוש ברוך הוא. אז הוא התלוצץ מאוד מהטעמי המצוות שכתב הספר מורה נבוכים. ואמר, איך יעלה על הדעת לומר טעמי הבל כאלו על הקורבנות והקטורת? הלא כמה תיקונים נוראים ועצומים נעשים בכל העולמות למעלה למעלה. עד אין סוף, על ידי אמירת הקטורת לבד. והיינו שאם חס ושלום, כדבריהם, המתאים, מה היה מועיל אמירת הקטורת והקורבנות? למה צריך להגיד את הקורבנות ואת הקטורת? הרי אם הטענה היא שרק מכיוון שהם עבדו עבודה זרה במצרים, ולכן צריך את הקורבנות, ועכשיו, אז הקדוש ברוך הוא יטע אותם כדי להנהיג אותם בדרך אחרת, שלא יעבדו עבודה זרה ויקריבו לסעירים ולשדים, אז שיקריבו לקדוש ברוך הוא, וזה כל הטעם של או הקטורת, כן, זה לא ממש משהו שפועל בעולמות עליונים, אם זה, אז, ואיך יבוא אחד לומר שטות כזה על טעם הקטורת שמגיעים עד מקום שמגיעים, שאפילו האמירה לבד פועל מה שפועל למעלה למעלה, אפילו להגיד לבד את אמירת הקטורת פועל בעליונים, בעולמות עליונים אומר, כמובן בזוהר הקדוש כתבי האריז"ל, אך באמת טעם הקטורת והקורבנות אי אפשר להשיג כלל, רק אנו מאמינים לדברי משה רבנו עליו השלום, ובוודאי יש בזה טעמים נוראים שאי אפשר להשיג בשום שכל אנושי כלל. ובעוצם גדולתם, גם אמירת פרשיות הקורבנות והקטורת מסוגל מאוד, ונעשה מזה תיקונים נוראים בכל העולמות, וכן טעמי כל המצוות הקדושים גבוהים ונשגבים מאוד משכל אנושי. מה שעושה המורה נבוכים, הוא פשוט מנסה להשוות את עצמו לחוכמת אריסטו, ולמעשה, יש פה שאלה גדולה. גם מי שכן למד את המורה נבוכים וראה את הכפירה שיש שם, יש פשוט דברים ברורים. אם אריסטו, נכון שהרמב״ם חולק על אריסטו בעניין בריאת העולם. הוא אומר לא, אנחנו מאמינים שבריאת העולם הייתה יש מאין, כל הכבוד. אבל אריסטו טוען שהעולם הוא קדמון, אז הוא לא מסכים עם אריסטו בעניין הזה. אפלטון, אומר הרמב״ם, הוא לא סותר את התורה. הוא אומר שבאמת, נכון, היה חומר קדמון, החומר הקדמון הזה קיים גם בעולם הגשמי וגם בעולם הרוחני, ובעצם הרוחני קיים לנצח, הוא נצחי, הוא קדמון, והגשמי הוא ההצלה שלו. כך אומר אפלטון, אומר הרמב״ם, הוא לא סותר, אפלטון לא סותר את התורה. כי אפשר להסביר שהיה חומר רוחני קדמון, וממנו, אבל הצורה, הקדוש ברוך הוא שם לו צורה וברא את השמיים ואת הארץ, אז יש פה בריאה, אז הוא לא סותר את הבריאה, כן, לכאורה. אבל הרמב״ם לא הלך גם בדרך של אפלטון, הוא אמר לא, אבל אנחנו מאמינים בבריאת יש מאין. אז יש שלוש תזות, א' אריסטו, שאומר לא, העולם הוא קדמון, תמיד היה, זה צל החוכמה האלוקית. אפלטון שבא ואומר, לא, יש איזה חומר חיולי רוחני שהוא נצחי וממנו האיכונין שלו, הצל שלו מתגלם, והוא חומר חיולי ממנו נברא העולם, אבל החומר הזה הוא כן קדמון, רק הצורה, הקדוש ברוך הוא שינה בו צורה, זה היה החידוש העולם. ולפי אפלטון, יש אפשרות שיהיו ניסים, ואפשר להסביר את התורה, אומר הרמב״ם, בניסים גמורים. אז למה אתה הרמב״ם אפילו לא הולך בשיטת אפלטון כדי להסביר את הניסים בניסים גמורים, אלא אתה הולך בשיטת אריסטו להסביר שהכל טבע והכל שכל והכל רק כלפי האדם עצמו והכל בחיזיון ולא במציאות. סיבה אחת, כי הרמב״ם נטע אחרי אריסטו. כך אומר,
שמואל אבן טיבון ש... שתרגם את הרמב״ם. תרגם את המורה נבוכים. זה מה שיש לו להגיד על הרמב״ם. שהרמב״ם נטע אחרי אריסטו. אז אני לא אומר שההלכות הם לא, וכפי שאומר רבי נחמן, במקום שהוא כתב הלכות, כן, יפה עשה, טוב עשה, אבל בענייני החקירות של הרמב״ם, ודאי שכולם חלקו על הרמב״ם. וכן טעמי המצוות, הקדושים גבוהים, נשגבים מאוד, נעלמים מעין כל חי, כמו שכתוב, ונעלמה מעיני כל חי. כן? וכמו שכתוב, ונפלאות עדותיך, מעבר לשכל האנושי. כן? וגם שמעתי מפיו הקדוש, אומר רבי נתן, שכשעוסקים בספרים האלו, הוא כמו מי שהולך במדבר שומם, שאין לו עם מי לפגוע, כן, עם מי ללכת. כך כשנכנסים בספרים האלו, הנעל, אין מוצאים בהם דבר קדושה. והוא כמו הולך במדבר שומם, אין מוצאים מי ש... עם מי ללכת אפילו. אז למעשה אני לא רוצה להמשיך, אבל הוא כותב דברים מאוד מאוד קשים פה. על האיסור להביט, כן? כן, והכוונה זו הוא מעיין בספרים אלו שהם מבחינת מדבר, כן? וכן, אבל לנו הוא איסור גדול מאוד להביט בספרים של החקירות הנ"ל. אז יוצא שחיי מוהר"ן, כן? שזה רבי נתן, כותב את דברי מורו ורבו, רבי נחמן מברסלב, כותב דברים מאוד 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 קשים, כמו המטפחת ספרים, כמו רבי יעקב עמדין, נגד ספר המורה נבוכים. ויותר מזה, גם הרשב"א כתב נגד המורה נבוכים, וגם רבנו יונה כתב נגד המורה נבוכים. למה? מכיוון שדבריו אינם, יותר מזה. וואי, אני עכשיו מלמד זכות על הרמב״ם. הרמב״ם כתב בהתחלה בהקדמה השבועה, ובשבועה שלו הוא כתב, הוא משביע את הקורא, זה מורה נבוכים. הוא כותב ככה, אני משביע באלוקים יתעלה את כל מי שיקרא בספרי זה, שלא יבאר דבר ממנו, אפילו לא מילה אחת, ולא יסביר ממנו זולתי, אלא מה שהוא ברור ומבואר מדברי חכמנו, כן? בתורתנו, המפורסמים שקדמו לי. אז מה בא הרמב״ם לחדש? כלום. אני לא אומר כלום, אומר הרמב״ם. אני משביע אותך שבאלוקים יתעלה, שכל מי שיקרא את הספר שלי, אל תבאר ממנו שום דבר. כן? אפילו לא מילה אחת. ואל תסביר ממנו כלום. זולתי אלא מה שהוא ברור ומבואר בדברי חכמנו. בתורתנו, מפורסמים שקדמו לי. זאת אומרת, הוא לא רצה לסתור. אז איך הוא סתר? הרמב״ם כתב את הספר שלו לנבוך. ליוסף בן יעקב הנבוך, שהסתבך עם פילוסופיה. והחליט שדווקא את שיטת אריסטו ולא אפלטון. כי אפלטון הרי לא סותר את שיטת הרמב״ם. אז מה, הוא ניסה להעביר אותו שיטת אפלטון, אבל הוא רואה שהוא הולך לכיוון אריסטו. אז הוא ניסה להסביר לו שאפילו אם הוא הולך לשיטת אריסטו, רק דבר אחד הוא צריך. הרי אריסטו לא יכול להוכיח שהעולם קדמון. ואנחנו בשכל לא יכולים להוכיח, כך אומר הרמב״ם מפורש בפרק שלישי, להוכיח שהעולם מחודש. אם כן, רק אנחנו בוחרים לפי האמונה לבחור את העולם, את חידוש העולם. אז בוא, מכיוון שאתה לא יכול להוכיח שאתה אריסטו לגבי חידוש העולם, אז תבין, בוא תבחר באמונה. אבל אני אסביר לך, לפי שיטת אריסטו, אפילו אילו נטית לדעת אריסטו, את כל המצוות ואת כל הנבואה ואת כל הניסים בשיטת אריסטו, שהכל טבע, והכל שכל, והכל רציונל, וזאת לא השיטה שבאמת באמת האיש המאמין צריך ללכת בה. זה לא נכתב לאנשי אמונה, זה נכתב לאותו נבוך, לאותם נבוכים, שנטו אחר דעת אריסטו, איך אפשר יהיה להסביר את כל ההתגלויות ואת הניסים לפי שיטת אריסטו שאומר שהכל שכל, הכל טבע והכל צל, והכל צל החוכמה. ולמעשה הרמב״ם מנסה להסביר שאולי יש גם כן את צל הרצון, לא רק צל החוכמה, צל הרצון, שיש רצון כלשהו שהוא התגלות במעמד הר סיני וכולי. אני לא אכנס לכל העניין הזה כי זה לא לכולם, אבל אני מסביר את הדברים רק כדי שאנחנו נוכל להבין שיש סוד בספר מורה נבוכים, ושייתכן מאוד שהרמב״ם לא סבר כמו שהוא כתב במורה נבוכים.
ואם הוא סבר כך, אז כולם יצאו נגדו. כי זה דברי כפירה. חוץ מזה, אנחנו... ראיתי שחן שאולוב מנסה ליצור ככה סתירות בין הבן איש חי, שיטת הבן איש חי, לשיטת הרמח"ל. הדברים כולם הלכו על פי שיטת האריז"ל. אין בין, אם אתה מנסה להיכנס ביניהם כדי לנסות לסתור, שניהם ניסו להסביר, שניהם הסבירו את האריז"ל. ולמעשה, אם אתה אוחז מאחד מהשניים כי אתה אדם ישר ולכן אתה מביא אותם, אז אתה צריך לסבור לפחות לפי המוסכמה שבין שניהם, שזה שהאריז"ל הוא קודש קודשים ואין לחלוק עליו. ויותר מזה, שיטת הרמח"ל היא לא שיטה שאפשר לסתור אותה. יש עניינים מאוד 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 דקים שעליהם הם מדברים, אבל זה לא שיטה שלמה לפסול. כי שיטת השותפות זה דברים שנאמרים אפילו בתוך חז"ל, במדרש רבה ומדרש תנחומה, ודברים פשוטים. על השותפות בין אני והוא. אלול, ראשי תיבות, כי אני לדודי ודודי לי. זה שותפות. אני לדודי ודודי לי. כן? וזה מדרש שיר השירים, כפי שאמרתי, והקראתי את זה כמה פעמים. כן? לא אני גדול מכנסת ישראל, אבל כנסת ישראל גדולה ממני, אלא בשותפות אנחנו מנהלים את הבריאה. זה לא הרמח"ל כתב, זה מדרש שיר השירים, שהוא קודש קודשים. אז הנה במדרש, בראשית רבה, כן? ממגימל, זין, כן? בוא אני אקריא לך. ויברכהו ויאמר אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. אומר המדרש, ממי כנען? הרי מה זה ויברכהו ויאמר אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ? ממי קנה אותם? אמר רבי יצחק, היה אברהם מקבל את העוברים ואת השבים. ומי שהיו אוכלים ושותים, היה אומר להם, ברכו. והם אומרים לו, מה נאמר? והוא אומר להם, אמרו ברוך אל עולם שאכלנו משלו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני לא היה שמי ניכר לבריאותיי, והכרת אותי בבריאותיי. מעלה אני עליך כאילו אתה שותף עמי בבריאתו של עולם. הדאו דכתיב בראשית י"ד, קונה שמיים וארץ. עוד פסוק בבריאה לשותפות הזאת. שבין בני אדם, למעשה, אברהם אבינו הוא ראש המאמינים, תשורים מראש המנה, כבר היסודות של האמונה מתחילים, השותפות הזאת מתחילה מראש המאמינים, מאברהם אבינו, תשורים מראש המנה. ובראשית רבה, ג' ת', אמר רבי שמואל בר עמי, מתחילת בריאתו של עולם, נתאווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו שותפות בתחתונים. כל עניין בניית בית המקדש שרצה הקדוש ברוך הוא לדור בתחתונים, לגור בעולמות התחתונים, שיהיה בית מקדש. המטרה הייתה כדי שתהיה שותפות בין האני והוא, זה אלי ואן והוא, האני והוא. יש לנו גם לגבי השפע שיורד, כן, כל הדימויים האלה של זכר ונקבה וכולי, מדרשים. המדרש בראשית רבה, י"ג י"ג, מדמה את המים העליונים לזכרים, ואת המים התחתונים לנקביים, ואת השפע היורד כביכול בין זכר ונקבה. וזה הכל בדימוי, כמובן שלא מדובר בזכר ונקבה, אבל מדובר על דימוי של הפריה, איך הארץ נותנת את פירייה. ומי שמשתמש בדימוי הזה, לגבי השפע האלוקי, לגבי ההנהגה האלוקית, כמו שאנחנו עושים את זה בספירות, לא בעצמותו, כפי שרוצה לטעון, חן שאול לו כדי שיוכל לפסול, אז במרמה הוא אומר את זה על מה שאנחנו לא אומרים, על הקדוש ברוך הוא ועל עצמותו, שאין לנו בו השגה, והבהרנו את זה 1,000 פעמים, אבל מה לעשות שאנחנו מתעסקים עם אנשים לא ישרים ולא קשרים. אז בראשית רבה, דף י"ג י"ג, אמר רבי לוי, המים העליונים זכרים, והתחתונים נקבות. והן אומרים אלו לאלו, קבלו אותנו. המים העליונים אומרים, המים התחתונים, קבלו אותנו. אתם, המים התחתונים, בריאותיו של הקדוש ברוך הוא. ואנו, המים העליונים, אנחנו שלוחיו של הקדוש ברוך הוא. מיד הם מקבלים אותם, המים התחתונים מקבלים את המים העליונים. הדאו דכתיב, זה מה שכתוב בישעיה מ"ה,
תפתח ארץ, כנקבה הזו שהיא פותחת לזכר, ויפרו ישע, שאין פרין ורבין, והאדמה נותנת את פריה, וצדקה תצמיח יחדיו, ירידת גשמים. אני השם בראתיו, לכך בראתיו, לתיקונו של עולם ולישובו. אז הקדוש ברוך הוא, למעשה, הוא זה שברא את המים העליונים, את המים התחתונים, כזכר ונקבה, שכאשר הם כביכול נפגשים, הם מפרים את האדמה, פרים ורבים. ותפתח הארץ כנקבה זו שפותחת לזכר, ויפרו ישע, שהם פרים ורבים, וצדקת הצמיח. אנחנו רואים שבראשית רבה, לא רק המקובלים, אלא פשוט משתמשים בדימויים, שלא השתמשו בדורנו, כי בדורנו הראשים מלוכלכים, ואנשים עם דעות נפגלות, שגוררים מעולם החילונות שלהם, את המידות הרעות שלהם, ונכנסים לתוך עולם התורה, ואז במקום לעבוד על המידות, ולתקן את המחשבות, פשוט מאוד גוררים את כל התינופת לתוך עולם התורה, ואז התורה נעשית להם סמה מוות, במקום זכה נעשית לו סם חיים, לא זכה נעשית לו סמה מוות. איך אומר הגאון מווילנה, הגשם יורד, יורד מלמעלה, הוא מצמיח, מה הוא מצמיח? אם האדם עבד על עצמו ואיבד את האדמה ועבד על המידות וחרש וזרע, אז היא מצמיחה תבועה, היא מצמיחה חיטה, היא מצמיחה פירות. אבל אם האדם לא עבד על המידות, והתורה היא כמו גשם, כן? יערוף כמטר לקחי, תזל קטל אמרתי, כן? אז אם זה כך, אם זה כך כסירים על העשב, על הדשא, על העשב, למעשה, אם אנחנו לא חורשים את האדמה ולא עובדים על המידות, כמו שאנחנו רואים אצל הרבה בעלי תשובה שלא מודרכים, שמגיעים לתוך עולם התורה, ולא זוכים לנסות להם סם המוות, זאת אומרת לך, לא עובדים על המידות, לא נעים ותנים, באים ובמצח נחושה, בעזות מצח, כפי שאומר רבי נחמן, שאפשר לראות על מי שקרא את המורה נבוכים, וקיבל את הדברים שנכתבו שם, שלמעשה פניו משתנים לרעה, ומאבד צלם אנוש. וכי בעצם זה דברי כפירה ביסודות הדת. ולכן, כאשר האדם למעשה לא עובד על המידות כאשר הוא חוזר בתשובה, ובמקום להתבטא לגדולי ישראל ולקבל את הדרך לחילך בעקבי הצון, או ריד גדיותך על משכנות הרועים, נלחם בכל רועי ישראל, נלחם בכל קודשי ישראל לדורותיהם, ומעמיד את עצמו כאילו או הוא, או כל גדולי ישראל לדורותיהם. היום ונורא. אז למעשה, לא זכה, נעשית לו סם המוות, ואפשר לראות על, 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 על הפנים שלו, את פני המוות. הגמרא במסכת תענית, בדף בית עמוד א' ובדף בית עמוד ב', אמר רבי יוחנן, ג' מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא, שהם לא נמסרו ביד שליח, אלא יש שלושה מפתחות של, בידיו של הקדוש ברוך הוא, שלא נמסרו בידי שליח, ואלו הן מפתח הגשמים, מפתח של חיה, גשמים ראינו, הקדוש ברוך הוא זה שכביכול מזווג מה העליונים ומה הם תחתונים. כן, כי מפתח גשמים בידיו. מפתח של חיה, מה זה מפתח של חיה? תכף נראה. מפתח של תחיית המתים. הקדוש ברוך הוא הרי מוציא מקברותיכם, עמי, כן, באחית עמים, תחיית המתים. אז מפתח של תחיית המתים, של לפתוח את הקברים ולהוציא את המתים. מפתח של חיה זה לפתוח את הרחם, והקדוש ברוך הוא זה שפותח את הרחם כדי שהאישה תלד או לא. וכן, מפתח של גשמים, אנחנו רואים, זה בדיוק מה שכתוב. אמר רבי יוחנן ג' מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא, שלא ימסרו ביד שליח, ואלו הן מפתח של גשמים, מפתח של חיה, מפתח של תחיית המתים. מפתח של גשמים, שהרי כתוב, יפתח השם לך את אוצרו הטוב, את השמיים, נותת מטר ארצך בעיתו, כמו שכתוב בספר דברים. פרק כ"ח פסוק י"ב. מפתח של חיה מניין, שכתוב ויזכור אלוהים את רחל, כן, וישמע אליה אלוהים ויפתח את רחמה, מי פותח את הרחם של רחל? הקדוש ברוך הוא. מפתח של תחיית המתים מניין, שכתוב ביחזקאל ל"ז, פרק ל"ז פסוק י"ג, וידעתם כי אני השם בפותחי את קברותיכם עמי. אז הקדוש ברוך הוא פותח את הרחם. הוא למעשה מזווג מים עליונים, מים תחתונים. כמובן שזה בדרך משל. כמובן שהקדוש ברוך הוא שפותח את רחמה של רחל, הוא לא מזדווג איתה, כן? ולא לזאת הכוונה.
כן? חלילה, אנחנו לא, לא, לא נוצרים, כן? אבל לכן אני אומר עוד פעם, צריך כדי לא לטעות אחרי ההבל ואחרי ההגשמה, להיות יותר רוחני ולהבין את משלי חז"ל כמשלי חז"ל, למה הם באמת התכוונו, לא בשכל גס, ולא בשכל נפגל, ולא בפגם הברית, ולא עם טומאת החילונות שפשוט גררת אותה, או גררתם אותה לתוך אותם עולם היהדות, וניסיתם לפרש את דברי חז"ל, בשיטה המודרנית, המתונפת של דורנו. כי עברו כמה דורות איזה, אלפי שנים מאז שהדברים נכתבו, עד לדורנו אנו. השם מזווג מים עליונים ומים תחתונים, כזכר ונקבה, זה דימוי. השם פותח את רחמה של האישה, כן, שתלד ולדות, דימוי בלשון התלמוד. אין בכך כיעור. בדורם ובשפתם, אפילו בתלמוד, ואפילו בנגלה, וקל וחומר בנסתר, ששם בוודאי בוודאי משתמשים בדרך דימוי, כי אפילו כל מה שכתב האריז"ל על צמצום ועל אור אין סוף ועל כניסת אור אין סוף פנימה לתוך החלל, הכל זה דימוי. זה עדיין בדרך משל, וזה לא הנמשל. ומי שלמד קבלה יודע את זה. מי שבאמת למד קבלה, לא מי שלמד מאיזה פרופסורית באוניברסיטה, שהפך אותה למורתו ורבתו, כמו חן שאולוב שפשוט השתבשה עליו דעתו לגמרי. כן, אוקיי. אנחנו נמצאים לפני הימים הקדושים, לראש השנה, כפי שאמרתי, עשרת ימי תשובה. שוב פעם, עשרת ימי תשובה צריך לזכור, כי קרוב אליך הדבר מאוד, הפיך בלבבך לעשותו, זה כל השנה. אל תאמר מי עלינו לשמיים, יורדנה לנו מנדעיה. כן, לא בשמיים היא, לא מעבר לים. לא צריך שחן שאולוב יעלה לשמיים ויוריד לנו את התורה מחדש. לא בשם, אמת מארץ תצמח, היא כבר צמחה, היא כבר ניתנה במעמד הר סיני ויחיד ורבים הלכה כרבים, ולא כחן שאולוב נגד כל חכמי ישראל. ולכן, או דניאל שלמה בוריסוב כנגד כל חכמי ישראל וכל הנביאים כולם, גם כן, בכלל, כל ה... העזת פנים של כל הבעלי תשובה הלא מודרכים, שלא ישבו באמת בישיבה מספיק שנים כדי באמת שתתיישר דעתם. אנחנו ננסה להיות תמימים, ננסה להיות, לחזור חזרה לדרך אבותינו ולשמור את עצמנו מכל דברי מבול הכפירה שיורד לעולם. אני כבר אמרתי שהרמח"ל בספר אדיר במרום כתב שרבי שמעון בר יוחאי כתב את ספר הזוהר. רבי אבא, תלמידיו, תלמידי תלמידיו, אחר כך הכל ממקור הקודש, בקודש הקודשים וברוח הקודש, בהתגלויות, והכל מותאם לכל חוכמת הקבלה שהייתה כבר מסורה בידינו, ועל פי חכמי הקבלה המומחים בתחומם, שראו את עוצמתו ונאמנותו, של ספר הזוהר למצוות דאורייתא ולמצוות דרבנן, ואפילו החמרה ביותר, יתרה מכל התלמוד בענייני מצוות דאורייתא ודרבנן, והעוצמה של התקרבות לקדוש ברוך הוא באמונה תמימה וצדיקה על ידי ספר הזוהר. אומר הרמח"ל, רבי שמעון בר יוחאי בנה תיבת נוח לאחרית הימים, שכל מי שנכנס לתיבה, למילים, לאותיות, לתיבה, תיבת נוח, ניצל מהמבול של הכפירה שיהיה באחרית הימים, שמורידים עלינו חן שאולוב היום והדרדאים, או מורידים עלינו הקראים, או דניאל שלמה בוריסוב, שכופרים בדברי הנביאים ובדברי התלמוד כולם, הראשונים, האחרונים, ירושלמי, בבלי, וכמובן יותר מזה הופכים את הקערה לבוא ולתלות את כל סרחונם בצדיקי הדורות, ואיפכא מסתברא שבגלל אנשים כאלה ובגלל דעות נפגלות שכאלה, עם ישראל בצרות. כי במקום לקרב רחוקים, הם רחקים קרובים והם יוצרים חילול השם גדול, ודווקא בימים כל כך קדושים שצריך באמת, באמת ובתמים לסנגר על כלל ישראל, הם באים ומקטרגים. אז יהי רצון באמת שאנחנו באמת נפקח את עינינו לראות את דרך אבותינו הקדושים,
וללכת בדרכם באמונה תמימה ובצדקות יתרה, ושצלם אלוקים יאיר, יקום מתוך הקבר הזה שנקרא אדם. כי למעשה צלם אלוקים נמצא בתוכנו. כאשר הגשמיות שולטת באדם, אז מלא צלם אלוקים קבור בתוך הגוף, כמו קבר. אבל הקדוש ברוך הוא, יש לו שלושה מפתחות, הוא גם פותח, הוא גם מוציא את האדם מקברו, מקברות תחם עמי, כמו שכתוב ביחזקאל, תחיית המתים. לתחיית המתים יש עוד מובן, תשובה זה גם כן תחיית המתים. וכאשר העיניים הרוחניות נפתחות, לא רק הגשמיות, וכאשר האוזניים הרוחניות נפתחות, והלב הרוחני נפתח, בצלם אלוקים מתחיל לחיות בתוך האדם, וקם מתוך הקבר שלו, אך בצלם מתהלך איש, אז האדם כבר רואה את הממד הרוחני, בתלת ממד, הוא כבר רואה לא את המשל, את הנמשל, הוא יכול להבין את המשל כמשל, ולא לטעות אחריו ולעבוד עבודה זרה, הוא לא נופל לגשמיות, כאילו זה חזות הכל, אלא זה רק משל כדי שנוכל להבין מבשרי אחרי זה אלוה, כמו שכתוב כן, בפסוק, מבשרי אחרי זה אלוה, מה זה מבשרי אחרי זה? וכי אני יכול לראות את האלוהות מתוך הבשר שלי? לא, הכוונה היא שיש פה דימוי משל ונמשל להנהגה שהקדוש הוא מנהיג אותנו, את בני אדם, כן, ואת את העולם, וההנהגה היא בדמות אדם, לא הקדוש ברוך הוא חס וחלילה, שהוא בעצם אינו גוף, אינו דמות הגוף, והוא כמובן אחד, ואפילו אחדותו אינה נתפסת כלל בשכל אנושי, ולא בביקורת התבונה. ויותר מזה, ברגע שאנחנו לא מבינים ככה, ולא מבינים שכל הדימויים שאנחנו מדברים עליהם, מדברים על ההנהגה, ועל ההנהגה, אלא אנחנו לא מייחסים את זה לספירות, ולא מייחסים את זה להנהגה, אז כל מה שכתוב בתורה, אנחנו נאלצים להטיל את זה על מי? על עצמותו, ואז מי שלא מאמין בעשר הספירות, או לא מאמין בהנהגה האלוקית, בעצם כופר, כי הוא מדמה את זה, כי לאלוקים אין שם באמת. לאינסוף אין שם. ובאמת אין לו גם מידות, שאפשר, יש לו אינסוף מידות ושום מידות, בבת אחת, בלי מדידה. מעבר לכל מידה ומדידה. לכן, לא מדובר על זה. אנחנו מדברים על המידה שבחר הקדוש ברוך הוא למדוד למין האנושי, ולמדוד לעולמות. לעולם הזה שבחר לברוא, והוא בחר לברוא כי הוא קיים, וזה עובדה שהוא העולם קיים, אז הוא בחר למדוד לו במידה את השפע שהוא מודד לו, והבחירה של הקדוש ברוך הוא במידות הללו כדי למדוד לעולם, הם אינם המידות העצמיות בעצמותו, מסיבה אחת, כי הוא מעבר לכל מידה, אבל אלא המידות שהוא בחר למדוד לנו, ושאנחנו נתחבר דרכם אליו, כממוצע מחבר ולא כממוצע מפריד, כמו שהוא בחר אותם, והוא גילה לנו אותם בהתגלות אלוקית, וביקש מאיתנו שבתדר הזה, בתדרים הללו, להתחבר אליו. אז יהי רצון בעזרת השם שנגיע ליום הכיפורים, ואחרי שלמעשה הפכנו להיות אדם שלם בכל עשר הבחינות, בעשר הספירות שנברא בהם האדם, שנכין את עצמנו בהכנה נכונה, כדי שבסופו של דבר כל קומת האדם, בעשר בחינות, בכתר חוכמה, שזה שני ימים ראשונים של ראש השנה, חסד גבורת תפארת נצח הוד, יסוד מלכות עד, שלמעשה נשלם האדם בכל ההערות, כמו שאומר רבי יצחק קוטנר בפחד יצחק, שהאדם מכין את עצמו ומקבל עם הכלים הללו, הוא מקבל, מתחדש כאדם בבריאתו, כבבריאת העולם, כיוון שבימים הללו נברא האדם מחדש. אז ככל שנכין את עצמנו, נתחדש ונברא מחדש. תודה רבה לכם, חג שמח.